אוקיי, אז התרגול היום, מה שנעשה זה נראה את ה-fine structure של האטום המימן, המבנה הדק של האטום המימן. מישהו שמע על זה פה? כן. אוקיי, אז אני מבין שהרוב לא שמעו, אז המבנה הדק של האטום המימן זה תיקונים שנכנסים לנו למודל האטום המימן, מתוך תורת היחסות, ואנחנו נראה בדיוק מאיפה זה מגיע, בעיקר מתורת היחסות. אז אני אשתף אתכם את האייפד שלי רגע ונתחיל. אוקיי. ככה, כמו שאמרתי, אנחנו מדבר על המבנה הדק של אטום המימן, ואני רוצה להסביר לכם, כאילו, קודם כל, להציג לכם איזושהי תצפית ניסיונית שגילו שבעקבותיה חיפשו את המודל הזה יותר מדויק, ואז נדבר גם איך זה נראה המודל. אוקיי, אז בעצם בקוונטים אחד, פתרתם את אטום המימן. המילטוניאן שהנחתם נראה ככה. וקיבלתם את רמות האנרגיה הבאות. EN שווה מינוס 13.6 אלקטרון וולט, יש לזה נוסחה למספר הזה, אני ארשם את המספר עצמו, חלקי N בריבוע. כלומר, אם רוצים לצייר באמת את תרשים רמות אנרגיה של אטום המימן, זה נראה משהו כזה. אני מצייר פה ממש בערך, אני לא מנסה לדייק יותר מדי. עושה פה משהו כזה. זה האנרגיה E שווה 0, זה בעצם אינון של אטום המימן, ומה שיש לנו כאן זה E1, E2, E3 וכולי. זאת אומרת, N שווה 1, N שווה 2, N שווה 3. הדבר הזה זה מינוס 13.6 אלקטרון וולט, וכן הלאה, אתם יודעים, אתם יודעים כבר איך זה נראה פחות או יותר. עכשיו, מה שמגלים בניסוי, אני כאילו ממשיך פה את הרמות ואני אנסה לצייר לכם מה רואים בניסוי קצת יותר מדויק. אז זה על ידי המילטוניאן של אטום המימן כמו שפתרתם בקוונטים אחד. וזה בניסוי. מה שיש פה בצד ימין, שאני אצייר עוד שנייה, זה מה שמקבלים בניסוי. מה שרואים זה כמה דברים. אז למשל, רמת היסוד היא קצת יותר נמוכה ממה שציירנו בצד שמאל. ולמשל, הרמה N שווה 2, אוקיי, זה N שווה 1, N שווה 2, N שווה 3, וזה אפשר להגיד N שווה אין סוף. נגיד העינון. הרמה N שווה 2, לא רק שהאנרגיה יורדת, אלא היא גם מתפצלת לכמה רמות. לשתי רמות. והרמה N שווה 3 מתפצלת עוד יותר מזה, יש לה חלק קטן שעולה למעלה, ושני חלקים שמתפצלים למטה. אוקיי, אז בניסוי, הרמות מתפצלות, זזות וכו'. אוקיי, זה מה שנקרא, וכדי באמת לקבל את התוצאה הזאת, צריך להסתכל על מודל שנקרא Fine Structure.
המבנה הדק. אז אנחנו, בעצם כל התרגול היום רק מדבר על מה זה המבנה הדק, איך נראה המילטוניאן שייתן לנו את התוצאה הזאת, נפתור גם חלק מהדברים, אוקיי, חלק מהדברים אנחנו לא נפתור עד הסוף, אתם תמשיכו את זה בבית. אז ככה, אז בואו נכתוב לכם רגע את המילטוניאן של ה-Fine Structure במלואו, ואז נדבר איבר איבר, מאיפה הוא מגיע, מה הסדר גודל שלו, ואז גם נראה את התיקונים עצמם. אז ככה. המילטוניאן עם התיקונים, אני קודם כל ארשום אותו, ואולי חלק מהדברים פה לא כל כך תבינו למה, כמה, אבל עד סוף התרגול אתם תבינו. אני גם לא ארשם פה את כל האופרטורים, כי חלק מהדברים פה זה מרחב המיקום, אז זה לא אופרטור, זה, אני חושב קצת עלול לבלבל אם אני אתחיל לרשום פה אופרטורים על כל מיני דברים. נעזוב את זה. אז יש לנו פה את החלק הרגיל, את H0, מה שעד עכשיו עבדתם איתו, ואז נכנס לנו פה תיקון כזה, מינוס פי ברביעית חלקי 8 ME זה מסת האלקטרון בשלישית, C בריבוע, ועוד 1 חלקי 2 ME בריבוע, C בריבוע, כפול 1 חלקי R, כפול D, V, C, R. עוד מעט אני אגיד מה זה ה-DVC, ה-VC הזה, ל-DR, L.S, והאיבר האחרון, יש לנו פה שלושה איברים, אוקיי, אני עוד מעט גם אתן להם שמות, H בר בריבוע, חלקי 8, ME בריבוע, C בריבוע, לפלסיאן של V, C, R, זה אותו VC. אוקיי? אז אני שנייה אחת ארשום פה למטה מי זה ה-VC הזה, ואגב, כל הסימונים פה זה מתוך כהן תנוג'י, הפיתוח הזה מופיע במלואו בכהן תנוג'י פרק 12, אז אני גם ממליץ לכם לעבור על זה בעצמכם, אם משהו פה לא היה ברור, או שאתם רוצים עוד קצת העמקה, אז גם עם הסימונים אנחנו דובקים למה שכהן תנוג'י רושם, כדי שאחרי זה תוכלו לקרוא שם בקלות, אז זה מינוס E כפול, זה בעצם האנרגיה החשמלית, זה מינוס E כפול הפוטנציאל החשמלי, למה הוא מסמן את זה ב-V, אני לא יודע, אנחנו נוהגים לסמן אנרגיה ב-U, אבל זה בסך הכל מינוס E בריבוע חלקי R. אוקיי, אין פה איזה משהו, זה לא איזה פוטנציאל מורכב או משהו כזה, כולה הפוטנציאל של אטום המימן. אוקיי, עכשיו ניתן להם שמות לאיברים האלה, אז לאיבר הזה קוראים WMV, MV, אם אני זוכר נכון, הסתכלתי בעצמי בכהן תנוג'י, זה מס ולוסיטי, וככה בשתי מילים, לפני שנעמיק לתוכו, הוא נובע מהעובדה שביחסות פרטית, המסה של חלקיק משתנה כשהוא נע במהירות יותר גבוהה. אז בגלל זה קוראים לזה מס ולוסיטי. האיבר הזה פה ארוך נקרא WLS. LS זה, או אתם יודעים מה, לפעמים גם קוראים לו WSO, שזה spin orbit. ועכשיו אולי זה גם ירמוז לכם למה קוראים לזה LS, כי L זה אנטנה זוויתי האורביטלי, L, ו-S זה הסימון שלנו לספין, אז WLS, אתם רואים פה, זה נובע מצימוד של האנטנה הזוויתי האורביטלי L ו-S. אז יש לו שני שמות, אני חושב שבהמשך התרגול דווקא נעבוד עם השם הזה, ספין אורביט. והאיבר האחרון, נסמן את WD, והוא נקרא דרווין, טרן. אוקיי, אז עכשיו אנחנו ככה נסתכל על כל אחד משלושת האיברים האלה וטיפה נחקור אותו. כן, מאיפה הוא מגיע, למה, מה הגודל היחסי שלו וכו'. טוב, אז שאלות עד לפה לפני שנמשיך עם האיברים האלה?
הלפלסיאן זה פשוט אז נגזרת לפי R, כי כאילו, כן, פשוט זה אין לו עוד תלוי. רכיב. תראה, אנחנו, כשנגיע לחישוב עצמו, אז אני אגיד לכם למה הדבר הזה שווה, אבל אולי מישהו כבר יודע להגיד לי למה שווה לפלסיאן של 1 חלקי R, עד כדי קבוע. זה תוצאה דלתא, טיפונת לא? מפתיעה. דלתא, לא? כן, יפה. מי אמר את זה? אני, יונתן. יפה. ראית את זה איפשהו, שעכשיו ככה חישבת, ראית? לא, כאילו, אני זוכר שהיה לי שאלה באלקטרומגנטיות, כאילו, אם מגבי, נכון, יש את המשוואות שם, אז לא משנה, במקסוול, אז יש את הדיפרנציאלי, אז כאילו זה לא מסתדר, ואז הוא אמר לי, לא משנה, כאילו זה יוצא דלתא, אני זוכר שהוא אמר לי. יפה, יפה, כן, זה... אז האיבר הזה הוא בסך הכל יהיה דלתא של R, ולכן הוא גם יהיה הכי קל לחישוב פה בכל הביטוי הזה. ואני... נראה איך נתקדם עם הזמנים, אולי אני אראה לכם, או לפחות אביא לכם מקור למה זה דלתא של R. אוקיי, אז בואו נדבר עכשיו על כל אחד מהאיברים. אז נתחיל מה-WMV הזה. אוקיי, אז מה המקור שלו ומה הגודל שלו וכו'. אז כמו שאמרתי לכם, המקור שלו מגיע מתורת היחסות הפרטית. והאמת שזה די פשוט להגיע לביטוי הזה. אם אנחנו נזכרים שנייה, שבפיזיקה קלאסית, אנחנו לוקחים את האנרגיה בצורה הזאת, פי בריבוע חלקי שניהם, אבל בתורת היחסות הפרטית, מישהו זוכר מה הביטוי המלא לאנרגיה? וואי וואי, אף אחד לא זוכר, אני אגיד לשנר. MC בריבוע? כן, זה בעצם נראה ככה, שורש MEC בריבוע. C בריבוע בריבוע, ועוד PC בריבוע. אולי אתם מכירים את זה יותר בכתיבה, E בריבוע שווה... MC בריבוע בריבוע ועוד PC בריבוע. אוקיי, סתם לקחנו שורש. אבל זה הביטוי שאנחנו רוצים לעבוד איתו, כדי להיות יותר מדויקים בתורת היחסות הפרטית. ואנחנו ניקח קירוב שהמהירות קטנה, אוקיי, שהאנטנה קטן יחסית ל... בעצם שהמהירות של האלקטרון קטנה, קטנה מ-C. כן, מי שכתב בצ'אט, שמואל, נכון, החוק הראשון של שנר, בוא אומר שסטודנט יכחיש כל ידע מוקדם. צודק. טוב, בקיצור, אם אנחנו לוקחים את האיבר הזה ורוצים לקרב אותו עבור פי קטן קטן, אז אנחנו נוציא מהסוגריים את האיבר הגדול, אז MEC בריבוע יוצא מהשורש, נקבל פה 1 ועוד פי חלקי MEC בריבוע בריבוע, ואת זה אפשר לקרב לטיילור, נכון? שורש זה 1 ועוד חצי, כאילו שורש של 1 ועוד x, זה הולך כמו 1 ועוד חצי x. אז ניקח את זה. זה אגב, מה שאמרתי עכשיו זה רק שני האיברים הראשונים, יש גם את האיבר השלישי, שאותו בדרך כלל לא זוכרים, אבל אני אתן לכם אותו. אז האיבר הראשון זה פשוט לקחת את זה עם חצי, סליחה רגע, כן. כן, זה יוצא ככה. האיבר השלישי הוא בי מינוס, וזה פי ברביעית חלקי 8 מ-E בשלישית, C בריבוע. אוקיי, אז אתם רואים שאנחנו מקבלים פה את האיבר הנוסף במילטוניאן שאמרתי לכם, הפי ברביעית. בואו נעלה שנייה, נראה אותו. הנה, האיבר הזה. אז הגענו אליו. אגב, זה האיבר של H0, של המילטוניאן הלא מופרע, וזה ברור, זה מה ש... כאילו, תורת היחסות הפרטית נותנת לנו את התוצאה הקלאסית עם תיקון.
אוקיי, מה לגבי האיבר הזה? מה נעשה איתו? למה לא רשמתי אותו? תוריד אותו, כי זה פשוט פאזה כאילו. זה קבוע, כן, צודק. אפשר לקרוא לו פאזה, אפשר לקרוא לזה הסתה קבועה של האנרגיה, אז לא צריך לשמור אותו. אוקיי, ובסך הכל מה שקיבלנו זה את האיבר הזה שמופיע לנו בהמילטוניאן של ה-Fine Structure. עכשיו, מה הגודל שלו? אז כדי להעריך את הגודל של הביטוי הזה, אנחנו בעצם, מה שיש במחנה זה רק קבועים, אנחנו רוצים להעריך את הגודל של פי ברביעית בעצם. אז אפשר למשל להגיד שמהתורת ההפרעות הלא מופרט, פי בריבוע הולך כמו האנרגיה, ואז פי ברביעית הולך כמו האנרגיה בריבוע. אז זו דרך אחת. אני אקח פה דרך טיפה אחרת, כאילו אני אלך בכיוון ההפוך בעצם, מה שאנחנו רוצים בעצם למצוא זה את הגודל של ה-MV הזה ביחס להמילטוניאן הלא מופרע, כדי לוודא שתורת ההפרעות פה היא מוצדקת. אז אני לא ארשום פה שווה, אני ארשום פה ככה בערך, כי אנחנו הולכים פה טיפונת להזניח כל מיני קבועים ופקטורים, אבל מה שיש לנו במונה זה את האיבר הזה שקיבלנו עכשיו, את הביטוי הזה. מה שיש לנו במחנה זה את H0. עכשיו H0, נכון, יש לנו את, את שני האיברים, את האיבר הקינטי ואת האיבר הפוטנציאל, אבל שניהם מאותו סדר גודל, אתם מכירים את זה, החלוקה השווה וכולי, או יכול להיות שאני קצת מתבלבל פה, אבל אפשר לקחת רק את אחד מהאיברים. ניקח את האיבר הקינטי, פי בריבוע חלקי שני ME, זה הגודל, פחות או יותר, סדר גודל של המילטוניאן הלא מופרע, ואפשר טיפונת לצמצם פה את האנטנה למשל, ואת המסה, ואת השתיים הזה, מקבלים פה, שוב, אני לא לגמרי שומר את כל הקבועים, פי בריבוע חלקי ME בריבוע, C בריבוע, וזה, אני ארשום פה איזשהו קבוע שנקרא אלפא, אלפא בריבוע, ואני רוצה לרשום למה הוא שווה. הקבוע הזה, קודם כל יש לו שם, Fine Structure Constant, קבוע המבנה הדק. ולמה הוא שווה, אני גם ארשום לכם את זה פה, אלפא מוגדר להיות E בריבוע חלקי H בר C, והוא שווה בערך כמו שרשמתי פה למעלה ל-1 חלקי 137. כן, וכשאני אומר בערך, זה בדיוק די טוב, כאילו זה די מדהים אפילו שהמספר הזה הוא כזה רציונלי, זה מוזר, זה לא, זה בדרך כלל לא קורה בפיזיקה. כמעט, זה כמעט 1 חלקי 137. אז שוב, המעבר מפה לפה, אז אולי הסתרתי פה איזה כמה שלבים של לקחת את פי בריבוע ולרשום אותו כאנרגיה, ואז לקחת את הביטוי הזה של האנרגיה, אני לא חושב שרשמתי לכם אותו פה, אבל יש איזו נוסחה ל-13.6 אלקטרון וולט הזה, וקיצור, בסוף אפשר להביא את זה למונחים האלה, רק הקבועים היסודיים. לא רוצה להתעכב על זה יותר מדי. אבל אתם כבר רואים שהתיקון היחסותי הזה הוא מאוד מאוד קטן ביחס לאנרגיה לא מופרט ל-H0. נכון, 1 חלקי 137 בריבוע זה בערך 10 במינוס 4. אז אופס, מה זה? התיקון יהיה מסדר גודל, עשר במינוס ארבע כפול האנרגיה הלא מופרעת, שזה ה-13.6 אלקטרון וולט, שזה שווה בערך 10^-3 אלקטרון וולט. אוקיי, די קטן. שאלות על האיבר הזה לפני שנעבור לאיבר הבא? שי. כן.
למה, יכול להיות ששתיים דיבל, אבל למה ב-H0 אז לקחנו רק בעצם את הקינטי? כי הקינטי והפוטנציאל הם מאותו סדר גודל. אבל, אוקיי. אוקיי. טוב, סבבה. אז בואו נעבור לאיבר הבא, מה שקראנו לו ספין אורביט או LS. איך אתם מעדיפים לקרוא לו? אז מאיפה הוא נובע? אז בואו אני אגיד לכם את זה, כי אני לא חושב שמישהו פה ינחש את זה ככה סתם. זה נובע מהעובדה, שוב, שבתורת היחסות הפרטית, איך אני אנסח את זה? כאשר מטען נע בתוך שדה חשמלי קבוע, הוא מרגיש שדה מגנטי. אוקיי, אתם זוכרים את זה שבמערכת ייחוס אחת יש לנו שדה חשמלי, ואז כשעושים טרנספורמציית לורנץ, אנחנו רואים שהשדה החשמלי הופך לשדה מגנטי, ושדה מגנטי הופך לשדה חשמלי, ויש ביניהם איזה מיקס כזה. להגיד לכם את האמת, אני לא זוכר את הנוסחות האלה, אני הולך פה נטו לפי הקוין תנוג'י, אבל... גם בגלים היה את זה, אני זוכר. כן? לא זוכר את זה כל כך. אחר שהיה משהו כזה בגלים. בכל אופן, כשאנחנו... שוב, כשהאלקטרון נע בתוך בתוך השדה החשמלי הקבוע שיוצר הגרעין, הוא רואה שדה מגנטי אפקטיבי, לפי הנוסחה הבאה, 1 חלקי C בריבוע, או יש פה איזה מינוס, מינוס 1 חלקי C בריבוע, V קרוס E. Okay, כאשר V זו המהירות, אנחנו כאילו עכשיו מסתכלים עליו בצורה קלאסית, okay? לא מתייחסים אליו כענן מטען כזה או משהו, מתייחסים לזה בצורה כזה קוואזי קלאסית, אבל V זה המהירות האלקטרון, ו-E זה השדה החשמלי. אוקיי, אז זה השדה המגנטי שהאלקטרון ירגיש כשהוא נע בתוך השדה החשמלי הקבוע של הגרעין. ועכשיו השאלה, איך זה תורם לאנרגיה? אוקיי, אז אם אתם זוכרים, בתרגול מספר 1, דיברנו על ספינים ככה די לעומק, ועל איך מתנהגים ספינים בתוך שדה מגנטי, וראינו שהאנרגיה של מומנט מגנטי, MS, שנמצא, בשדה מגנטי B-tag, היא, אני אסמן את זה שנייה W-tag ולא WLS, ועוד מעט נראה למה, W-tag שווה מינוס MS.B-tag. אוקיי, ועכשיו מה שנשאר לנו זה א', להגיד, למצוא איזשהו ביטוי יותר מפורש לשדה הזה, אוקיי? וב' זה להגיד למה שווה המומנט המגנטי של ספין. אוקיי, אנחנו יודעים שלאלקטרון יש ספין S, S וקטור, אז מה המומנט המגנטי שהוא יוצר? או לא שהוא יוצר, אלא שיש לו, אז המומנט המגנטי של ספין S, יש לזה נוסחה גם שראינו בתרגול הראשון, תרגול הראשון של הסמסטר, זה E, המטען, חלקי ME, המסה, כפול S. אוקיי, אז כבר כשנרצה לחשב את האנרגיה שנובעת מהתיקון הזה, אז יש לנו את האיבר הראשון, את ה-MS, במונחים שאנחנו יודעים לעבוד איתם. נכון, S זה גודל שאנחנו יודעים לעבוד איתו. אגב, אנחנו גם בעצם רוצים להגיע לביטוי הזה שרשמתי כאן למעלה. נכון, אז הנה, כבר יש לנו את ה-S הזה.
עכשיו אני רק רוצה להראות לכם למה השדה B הוא מה שרשמנו קודם, כאילו כל שאר הביטוי הזה ארוך שם למעלה. אוקיי, אז איך נעשה את זה? את השדה החשמלי נבטא באמצעות הפוטנציאל. נכון, מה השדה החשמלי שיוצר הגרעין מסביבו? לקחת את הפוטנציאל כולו ולגזור אותו, מינוס גרדיאנט, דיברגנס. רגע, גרדיאנט, כל פעם מתבלבל. מינוס גרדיאנט של הפוטנציאל, או לא של הפוטנציאל, אלא של האנרגיה עצמה, נכון? שדה, לא, כוח, זה קצת מבלבל את עצמי פה. קיצור, אנחנו יודעים שהשדה החשמלי שיוצר הגרעין מסביבו, זה מינוס גרדיאנט של הפוטנציאל החשמלי, ואנחנו ניקח את המהירות להיות, שוב, כזה קירוב קוואזי קלאסי כזה, פי חלקיהם. אוקיי, הטנא חלקיהם. שוב, קלאסית, פי שווה mv, אז ניקח את זה, את הקירוב הקלאסי. אז נבטא את השדה המגנטי שנוצר באמצעות גדלים ידועים בבעיה. אז אני רושם פה שוב את הביטוי שרשמנו קודם, מינוס 1 חלקי c בריבוע v קרוס e. את v, אמרתי, ניקח בתור p חלקי me, ואת השדה e ניקח בתור, וזה יהיה מינוס 1 חלקי e, d v c ל-dr, r כובע. את R כובע אני ארשום בצורה הבאה, עוד שנייה אתם תראו למה. אז שוב, ה-VC הזה אמרתי לכם, הוא בעצם אנרגיה פוטנציאלית, כדי להפוך אותו לפוטנציאל, אנחנו נחלק במינוס 1 חלקי E, זה מטען האלקטרון, והגרדיאנט שעושים עליו זה בסך הכל D ל-DR בכיוון R כובע. עכשיו תגידו לרגע, אני אסמן לכם פה שני גדלים שבא לי להפוך אותם למשהו מיוחד, ותגידו לי למה זה שווה. אם אני לוקח את P קרוס R, מה זה נותן? L. יפה. או מינוס L, נכון? L מוגדר R קרוס P, L זה הטנא הזוויתי האורביטלי, אז זה מינוס L. אז המינוס והמינוס מתבטלים, ואני לא אעלה אתכם יותר מדי פה בכל הקבועים, מי הולך לאן וכו'. גם, כן, אוקיי, אז אני נותן 1 חלקי ME בריבוע, C בריבוע, 1 חלקי R, D ו-C ל-DR, L דוט, סליחה, זה, קפצתי פה טיפה יותר מדי קדימה בסיכום. יוצא 1 חלקי EC בריבוע, R, DVC ל-DR, L. כן, סליחה שהתעדתי אתכם פה. עכשיו כשנציב את כל זה ביחד באנרגיה כאן, ב-W, מה שנקבל זה את הביטוי שהתחלתי לכתוב קודם, ופה אני כבר אתן לכם ישר את כל הקבועים, כי זה קצת מעייף הקטע הזה. W tag שווה 1 חלקי M, E בריבוע, C בריבוע, 1 חלקי R, D ו-C ל-DR, L dot S. ואם אנחנו רוצים, אנחנו יכולים גם לכתוב את הביטוי הזה, נכון? זה לא איזה משהו מסובך, זה כולה מינוס E בריבוע חלקי R, לגזור אותו זה E בריבוע חלקי R בריבוע. אז מה שמקבלים כאן זה E בריבוע חלקי M E בריבוע C בריבוע, 1 חלקי R בשלישית, L dot S.
כן, וזה העבר שמופיע לנו למעלה שם, או יותר נכון, זה העבר שמופיע למעלה, ואנחנו כבר אפילו פיתחנו אותו טיפונית. סליחה, אני כל פעם שוכח את הצעד האחרון פה. סימנתי את זה W tag, ויש סיבה למה עשיתי את זה. אז בגלל אפקט שנקרא Thomas Perception, פרסציית תומאס, שאנחנו לא ניכנס כרגע מה הוא, למה הוא וזה, אז התיקון עצמו שבאמת נכנס לאינטגרל, באמת נכנס להמילטוניאן, סליחה, בהמשך יהיו אינטגרלים, הוא W tag חלקי 2. אוקיי, אז אני פשוט אעתיק את הביטוי הזה עם פקטור חצי. והדבר הזה נובע מתוך אפקט תומאס פרסשן. אוקיי, ואל תטרידו את עצמכם יותר מדי מה זה האפקט הזה, ולמה אנחנו לא נכנסים גם לזה להסביר את זה. יהיו פה כמה דברים במהלך התרגול שאנחנו לא כל כך נסביר. אוקיי, כי הם קצת מעבר לחומר של הקורס, ואני גם לא בטוח שאני הייתי יודע להסביר אותם. זה משהו שאני לא ניסיתי לקרוא עליו קצת ולא לגמרי הבנתי אותו בעצמי, אז אני בטח לא אוכל להסביר לכם אותו. אוקיי? אבל אנשים חכמים מאוד עשו את הדברים האלה, וזה מה שיוצא. אוקיי, זה הביטוי שאנחנו רוצים למעלה בהמילטוניאן. ושוב, בואו ניקח רגע סדר גודל שלו. אז סדר גודל, עוד פעם ניקח את ה-WLS הזה חלקי H0, ונציב את כל הקבועים ונראה מה מקבלים. אז ככה, יש פה כל מיני קבועים, E בריבוע, חלקי שניהם, E בריבוע, C בריבוע, שאיתם אין לנו מה לעשות. מה נציב במקום R, 1 חלקי 4 שלישית? רעיונות? רדיוס בור. מה, V של... לא. אוקיי. הרדיוס הממוצע של האלקטרון זה רדיוס בור. אז זה 0 בשלישית, ומה נציב פה במקום L.S? מה הסדר גודל של תן הזוויתי באלקטרון? חצי. מה זה? H-bar, נכון? לא יודע אם זה מה שאמרת, עמית, אבל... אני לא אמרתי. אז חשבתי ש... אז לא יודע מי זה אמרת. בכל מקרה, ספין, אתם יודעים שהגודל שלו זה חצי H-bar. נכון, הוא יכול להיות חצי H-bar למעלה או למטה. ואל, אנחנו, טוב, זה כבר תלוי מאוד ברמה, אבל אם נעבוד ברמות הנמוכות לפחות, אז זה יהיה H-bar, שני H-bar, שלושה H-bar, משהו מסדר גודל הזה. אז אנחנו נציב פה H-bar בריבוע. ולמטה, הפעם לא נציב את האיבר הקינטי כמו שעשינו כאן. כאן. הפעם ניקח את האיבר של ה... פוטנציאל, E בריבוע חלקי A0, כי זה יעזור לנו טיפה לצמצם פה דברים, אוקיי? זה יהיה יותר נוח. אז אם מצמצמים פה כל מה שאפשר מבחינת הקבועים, מקבלים H בר בריבוע חלקי M, E בריבוע, C בריבוע, A0 בריבוע, וגם ה-A0 הזה יש לו נוסחה עם כל מיני קבועים אחרים, מקבלים פה E ברביעית חלקי H בר בריבוע, C בריבוע, ואני מזכיר לכם שזה בדיוק הנוסחה של האלפא, זה ה-Fine Structure Constant. הנה, זו הנוסחה שלו, E בריבוע חלקי H בר C. אז כאן מופיע לנו אלפא בריבוע. אוקיי, ושוב, זה שווה בערך 1 חלקי 137 בריבוע, אז זה אותו סדר גודל, כמו שראינו את התיקון הקודם. אוקיי?
אם מישהו, לא זכרתי, אני לא זכרתי, אבל הנוסחה שלוקחת לנו מפה לפה, הנוסחה ל-A0 רדיוס בור, זה H בר בריבוע חלקי ME, E בריבוע. אוקיי, זה סתם לעבוד עם דף מסחור. אז שאלות על כל האיבר הזה של הספין אורביט? כן, אפשר לשאול, ה-H0 שלקחת מאיפה זה נובע? איזה זה? לא, לא, כאילו E בריבוע חלקי A0, אז כאילו שזה ה-H0? כן. זה, שוב, אמרתי, בגלל שבמילטוניאן הלא מופרע, אני אחזור שנייה למעלה לראות, להסתכל עליו רגע, הנה המילטוניאן הלא מופרע, אז שני האיברים האלה הם בערך באותו סדר גודל. אוקיי, אם מחשבים להם את הערך תוחלת, מקבלים אותו סדר גודל בפונקציות גל, לפחות הראשונות, אני לא יודע מקור בהמשך. אז בתיקון הראשון אמרנו ש-H0 הוא בערך זה, וצבנו והתקדמנו עם זה. בתיקון עכשיו לקחתי את זה. E בריבוע חלקי R, ו-R, זה, אנחנו ניקח אותו בממוצע רדיוס בור. אבל כאילו פעם אתה לוקח אנרגיה פוטנציאלית ופעם קינטית, כאילו זה, למה? כי הם אותו סדר גודל. כי מה שמעניין אותנו זה סדר גודל. אוקיי, יכול לדרך אחד את השני כאילו? כן, אבל אז היה מצמצם, היה לי יותר שלבים של הצוות. כן, כן, ברור. אוקיי. האיבר השלישי, איבר דרווין, אנחנו לא נסביר מאיפה הוא מגיע. אוקיי, כאילו, אני אגיד לכם מאיפה הוא מגיע, אבל לא נעשה פה פיתוח כמו שעשינו לאחרים. מגיע מתוך משוואת דיראק, מעבר לחומר הקורס. אז לא נסביר את זה כאן. אני רק אגיד שהסדר גודל של האיבר הזה, הוא שוב בערך אלפא בריבוע. אוקיי, אז כשאנחנו מחשבים את המבנה הדק של אטום המימן, אנחנו לא יכולים להתעלם ממנו. חייבים לקחת אותו ביחד עם השניים האחרים. אוקיי, שאלות לפני שנמשיך הלאה? טוב. אגב, לא דיברנו על זה פה, אבל יש גם מה שנקרא Hyperfine Structure, כן, המבנה, בעברית המבנה ה-ALDAC, זה תיקונים עוד יותר קטנים, הם נובעים בעיקר מתוך דברים שקשורים בגרעין של האטום, שיש שם פרוטונים ולפרוטונים יש ספין, ויש להם מסה סופית וכו' וכו' וכו', אז יש תיקונים עוד יותר קטנים, אני לא סגור על הסדר גודל, אם זה אלפא בשלישית, אלפא ברביעית, אבל גם זה מופיע בקוין תנוג'י, אנחנו לא ניכנס לזה היום. אוקיי? אז בואו נעבור לחלק הבא של התרגול, שזה להתחיל לחשב את התיקונים. וכמובן שנעשה את זה בתורת ההפרעות. אוקיי, אני אגיד על זה מילה קטנה, אף אחד לא כתב על ה-Fine Structure תורת ההפרעות, תרגיל בתורת ההפרעות, אוקיי? זה תרגיל, זה בעצם תיקון אמיתי שאנשים היו צריכים לקחת בחשבון, זה לא איזה תרגיל לתרגול באוניברסיטה, זה משהו אמיתי, והיו יכולים לפתור את זה בכל דרך שרוצים. אבל אתם רואים שכשמסתכלים על הביטוי הזה, ורק מדמיינים לפתור אותו בצורה מדויקת, ישר מקבלים בחילה ומבינים שאין סיכוי לעשות את זה. אוקיי, לפתור את המילטוניאן הזה בדיוק, אני די בטוח שאי אפשר, אוקיי, אם היה אפשר כנראה הייתי יודע על זה, וגם לא צריך, נכון? אתם רואים שיש כאן איבר, כאילו חלק מהמילטוניאן אנחנו יודעים לפתור במדויק, יש לנו את כל הרמות, מה שאנחנו רוצים, מה שאנחנו צריכים, ויש פה שלושה איברים שהם ארבעה סדרי גודל מתחת
מתחת לאיבר הזה. אז תורת ההפרות יושבת פה בול. אוקיי? וכשאתם נתקלים בעצמכם בבעיה, אתם גם צריכים לשאול את עצמכם מה מתאים יותר לעשות פה. אני מנסה עכשיו לגשת לזה במדויק בשיטות כאלה ואחרות, או לעשות לזה תורת ההפרות. אז פה מאוד מתאים לעשות תורת ההפרות. אתם גם תראו לחשב את התיקונים זה לא יהיה נורא נורא קשה. אוקיי? אולי מה שהשארנו לכם זה שיעור הבית, זה החלק היותר קשה, אבל אתם תראו שזה לא מאוד קשה. אוקיי, אז בואו נתחיל מרמת היסוד. אוקיי, רמת היסוד, N שווה 1, היא מסומנת 1S, אוקיי, כמו דיברנו על זה פעם, זה כתיב של כימאים, 1 זה אומר N שווה 1, ו-S זה אומר L שווה 0. אז אני אשאל אתכם קודם כל, האם רמת היסוד יש בה ניוון? לא. עוד ניחוש? יפה. של ספין. הסבב השני של הניחושים היותר מוצלח. כן, כן, בגלל הספין. זה טיפה מתה, כן, כי פתאום צריך להסתכל על כל התמונה, ואנחנו רגילים שרמת היסוד היא לא מנוונת, וכשמסתכלים על כל התמונה עם הספין, אז יש פה ניוון. אז יש ניוון 2 בגלל הספין, אבל, אני אשאל לכם שאלה אולי טיפה יותר קשה, האם אכפת לנו מהניוון הזה? אולי ניסוח שלי קצת מסגיר את התשובה. ממש ממש לא. יפה, יפה, אתם על החומר. למה לא אכפת לנו? בואו נראה שנייה. נסתכל רגע על ההמילטוניאן, המלא, נחשוב. אוקיי, אז יש לנו את התיקונים הזה, הזה והזה. קודם כל ברור שהתיקונים הראשון והאחרון הם מרחביים בלבד, לא נוגעים בספין, אז אפשר לומר בעצם שגם אם היינו רוצים לעשות פה תורת ההפרות המנוונת, היינו רושמים את המטריצה של ההפרעה, את המטריצה של V, 2 על 2, והיא כבר הייתה אלכסונית, אם היה לנו רק את שני אלה. אז כאילו אפשר להתעלם מהניוון. אם המטריצה את ההפרעה כבר אלכסונית, אז אפשר להתייחס לזה כמו תורת ההפרות הלא מנוונת, ו... התיקון הראשון הוא בסך הכל פסאי ופסאי. למה היא אלכסונית? בשני האיברים האלה, כי ההפרעה היא רק מרחבית, אז אני אקשקש את זה פה שנייה בצד ומחק את זה אחר כך, אז אם יש לך פסאי, שיש לו גם חלק ספיני, וי, פסאי שיש לו חלק ספיני, או נגיד פסאי אחד, כאילו אני מסתכל פה על שתי הפונקציות, כאילו על התת מרחב שיש בו שתי פונקציות. אז אם ההפרעה היא רק מרחבית, אז החלק הזה של הספין לא מושפע ממנה, וייתן לי בעצם דלתא של קאי 1, קאי 2. נכון? בסדר, אז אני לא יודע אם... לא נראה לי ששווה להשאיר את זה. בכל אופן, אוקיי, אז האיבר הזה והאיבר הזה, לא רואים את הספין, לא מתייחסים לספין, אז בסדר, אז הניוון של ה... אם הניוון הוא רק ספיני, אז לא אכפת לנו ממנו. השאלה, למה אני טוען שלא אכפת לנו אם יש גם את האיבר הזה? זה N מול S, אז זה כאילו פעמיים לוקח בחשבון. איך שוב? אולי בגלל L כפול S, אבל לא בדיוק. זה קשור לעובדה שזה L.S. כי הוא כבר נתן בבחירה שלנו של הפונקציות, לא? זה נכון, אבל השאלה למה? התשובה היא, אני... כן. מוריד לנו את הניוון? כן, לא קלטתי מי אמר את זה, כי ככה קפץ לי כמה מסכים בבת אחת, אבל מי שאמר ש-L שווה 0, תשובה נכונה. במצב היסוד, 1-0-0, L שווה 0. זאת אומרת, אם תפעילו עליו את L פלוס, את L מינוס, את LZ, LX, LY, לא משנה איזה רכיב של ה-L, כאילו איך תפתחו את הביטוי הזה ובאמצעות כל מיני קונפיגורציות שונות, תמיד תקבלו 0. אוקיי, לכן האיבר הזה לא תורם, ולכן, למרות שיש לנו ניוון 2 בגלל הספין, הוא לא רלוונטי. כי L שווה 0 וכי האיברים האחרים הם בכלל לא... לא קשורים לספין. אוקיי, אז לכן,
אפשר לחשב, קודם כל, לכן התיקון של שתי הרמות יהיה זה, נכון? שתי הרמות יישארו ביחד, ומה התיקון? זה יהיה פשוט להסתכל על החלק המרחבי ולעשות לו אלמנט מטריצה. אוקיי, אז התיקון יהיה, אם נרצה את התיקון מסדר ראשון של הרמה 1S, זה יהיה פסאי 1S, ההפרעה, נכון? ההפרעה היא WMV ועוד W, נקרא לזה ספין אורביט, ועוד W דרווין, פסאי 1S. אוקיי, וצריך לחשב את הדבר הזה. אז בואו נעבור אחד אחד. בואו נסמן אותם ב... 1, 2, 3, וניגש לזה ככה אחד אחרי השני. אוקיי, אז אחד, יש לנו את WMV, אני מזכיר לכם שוב את הביטוי שהגענו אליו. WMV שווה מינוס 1 חלקי 8, ME בשלישית, C בריבוע, P ברביעית. אוקיי, ואיך נחשב לו, אנחנו רוצים לחשב לו תוחלת, אז לכן התוחלת של WMV, זה יהיה מינוס, שוב, המקדם הזה פה, כפול התוחלת, פסאי 1S, P ברביעית, פסאי 1S. אוקיי? אפשר לעשות את זה בשתי דרכים. אנחנו הרי יודעים בדיוק למה שווה הפונקציה המרחבית, פסאי 1S, נכון? זה מין כזה, אין לה תלות זוויתית בכלל, יש לה רק תלות רדיאלית, זה מין כזה אקספוננט דוח. אז אין בעיה לקחת פה, לשים את האקספוננט הדוח הזה, לשים פה את האקספוננט הדוח, ולשים פה את הביטוי של פי ברביעית, זה מהרכיב R של אתנה, זה דו לדו R, נכון? ולגזור 4 פעמים וכו'. זה דרך קצת ראש בקיר. יש דרך יותר טובה, וזה להגיד שבעצם, נרשום את זה ככה, בואו כדי לא לגמור איתנו את כל הקבועים האלה, נרשום פה את פי ברביעית. דרך יותר טובה שאני מציע לכם, זה להתייחס לזה כפי בריבוע, בריבוע. ולמה שווה פי בריבוע? לחזור כאילו למילטוניאן הלא מופרע. אם נסתכל, אני ארשום את זה פה בצד, אם נסתכל על המילטוניאן הלא מופרע, זה פי בריבוע חלקי 2M פחות פי בריבוע חלקי R, אז פי בריבוע שווה 2M, H0 ועוד D בריבוע חלקי R. אז מה שאני רוצה לרשום פה זה 2M, H0 ועוד D בריבוע חלקי R, כל זה בריבוע. למה אני רוצה לעשות את זה? אני עוד שנייה אפתח סוגריים ואתם תראו למה. אז יש לנו 4 מי בריבוע, ערך תוחלת, בואו נרשום פה כבר את הפסאי 1S ופסאי 1S, מה שיש לנו פה זה לפתוח סוגריים, זה פתיחת סוגריים של הדבר הזה, אז H0 בריבוע, ועוד פעמיים, H0 E בריבוע חלקי R, ועוד E ברביעית חלקי R בריבוע. אוקיי, למה אני טוען שזה יותר קל? מה קורה כשמפעילים את H0 על פסאי 1S? כלום, זה מספר. כן, פסאי 1S זה פונקציה עצמית של H0, אוקיי, לכן גם הרשיתי לעצמי לרשום פה פעמיים, וכאילו,
כבר להפוך את הסדר, כי זה לא בדיוק הסיבה, כן, אבל זה גם העובדה שה-E בריבוע חלקי R הוא מספר, כאילו, האופרטור R הוא בסך הכל המספר R, אז מותר להחליף אותו כשעובדים במרחב המיקום. בקיצור, זה שווה, בכל מקום שרשום H0, אני יכול להחליף את זה ב-E1, באנרגיה של הרמה הראשונה. אוקיי, וזה כבר יהיה קצת יותר קל לחישוב, זאת אומרת, עדיין יש לנו לחשב פה ערכי תוחלת לא טריוויאליים של פסאי 1 חלקי R פסאי, ופסאי 1 חלקי R בריבוע פסאי, אבל זה יהיה קצת יותר סימפטי מפסאי P ברביעית פסאי, נכון? אוקיי, אז בסך הכל צריך לחשב את פסאי 1 חלקי R פסאי, ופסאי 1 חלקי R בריבוע, פסאי. בסוף נחזור, נציב את הכל פה בביטוי הזה, ואז נציב את זה גם, אם זוכרים שישרתי פה את הקבועים מאחורה, אז אני קצת, כדי לא לסחוב מיליון קבועים, אני קצת מבודד פה דברים, לפרק אותם לחלקים. אוקיי, אז את זה כבר אין לנו כל כך ברירה, אלא לחשב במפורש. אנחנו צריכים את ההצגה המרחבית, המרחבית, של פסאי 1S. אז שוב, אתם זוכרים, זה פסאי 1S, זה 1.0.0, אז החלק הזוויתי שלו הוא טריוויאלי, הוא קבוע, הוא נראה לי 1 חלקי שורש 4 פאי או משהו כזה. והחלק הרדיאלי אפשר למצוא אותו בדפי נוסחות. בקיצור, פסאי 1.0.0 של R, אתם יכולים לרשום אותו 1S או 1.0.0, זה לא אותו דבר, זה פעמיים 1 חלקי A0 בשלושה חצאים, E במינוס R חלקי A0. כפול שורש 1 חלקי 4 פאי. אוקיי, אז בואו נחשב באמת את שני הביטויים האלה. זה ערך תוחלת של 1 חלקי R, זה יהיה... אני טיפון נתרץ פה, אוקיי, אני רואה שבדפים גם כן עשו את קצת דילוגים האלה, אבל את האינטגרלים על תטא ופי אפשר לרשום באופן מיידי כ-4 פאי, ונשארנו רק עם אינטגרל מ-0 עד אינסוף, יש לנו פה יעקוביאן 4 ריבוע, זה אינטגרל DR, אוקיי, יש לנו פה יעקוביאן 4 ריבוע, ויש לנו את 1 חלקי R שעליו אנחנו עושים את התוחלת, ואת הפסאי 1.0.0 של R, שרשמנו פה למעלה בריבוע. אם נציב פה את הפסאי הזה, אז 1 חלקי 4 פאי, נעלה אותו כאילו שורש, 1 חלקי שורש 4 פאי, צמצם לנו פה עם ה-4 פאי בחוץ, נשאר עם אינטגרל מ-0 עד אינסוף dr, מה יש לנו כאן? 4 ריבוע חלקי R, זה R, כאן יש לנו את הקבועים האלה, אז 4 חלקי 0 בשלישית, ואת האקספוננט הזה, מינוס 2R חלקי 0. ואת זה אפשר לחשב בדף נוסחות, למשל יש לנו נוסחה של R כפול אקספוננט דוח, אינטגרל מ-0 עד אינסוף, זה יוצא 1 חלקי 0. אוקיי, חישוב, יש פה עוד איזה 2-3 שלבים אולי של הצבה בנוסחות, אבל זה לא משהו מסובך. בואו נעשה אותו דבר גם לאיבר השני, 1 חלקי 4 ריבוע. אז שוב, אני קצת חוזר על הכתיבה. זה יעקוביאן,
זה 1 חלקי 4 ריבוע. אוקיי, זה אפילו טיפה יותר פשוט, כי אין פה את ה-R כפול אקספוננט, אז אם מישהו רוצה לחשב את זה ידנית, הוא אפילו לא צריך לעשות אינטגרציה בחלקים, זה נותן לנו פעמיים חלקי A0 בריבוע. אוקיי, נחזיר הכל לתוחלת של WMV, מה שאנחנו מקבלים, אגב, זה תוחלת ברמה ה-1S, אוקיי? בואו נראה. אז שוב, אני לא רוצה יותר מדי להיכנס פה לפרטי פרטים של מה בדיוק הצבתי איפה וזה, כי אני גם בטח את אם אני אעשה את זה בלייב, וגם זה קצת מתיש, ואני לא יודע אם מישהו יצליח לעקוב. בכל מקרה, קיבלנו פה את התוחלת של 1 חלקי 4 ו-1 חלקי 4 ריבוע, מציבים, זוכרים להכפיל גם בקבוע הזה, מה שמקבלים זה מינוס E1 בריבוע, חלקי 2 E C בריבוע, 1 פחות 4 ועוד 8, זה נטו לקחת את האיברים האלה. בקיצור, מינוס E1 כפול 5 רבעים. פה החלטנו לרשום את זה בצורה קצת מוזרה, כדי שאחרי זה נוכל לחבר בקלות את האיברים האחרים גם. למה רשמנו את זה ככה? כי פה יש לנו את אלפא בריבוע, אם אנחנו לוקחים את האיבר הזה ומציבים את ה-E1, אנחנו מקבלים פה את אלפא. אוקיי, אז חישבנו תוחלת של האיבר הראשון. אוקיי, אני עולה שנייה למעלה, להחזיר אותנו קצת למפות איפה אנחנו עומדים. אז רצינו לחשב את התיקון הראשון לאנרגיה, אז הנה, את האיבר הראשון סיימנו לחשב. זה מה שקיבלנו, ואתם רואים באמת שהתיקון הוא פרופורציונלי לאלפא בריבוע כפול E1. E1 זה ה-13.6 אלקטרון וולט הזה אנחנו מכירים. שאלות על זה לפני שאני עובר לחישוב של האיבר הבא? אגב, ההמשך הוא הרבה יותר קל. זה, כמה שורות נשארו לנו. אבל שאלות פה על החישוב שעשינו עכשיו למעלה? אוקיי. האיבר הבא, כמו שכבר אמרנו, W spin orbit, למה הוא שווה? אפס. כן, אפס, כי L שווה אפס, וכבר הסברתי פחות או יותר בנפנופי ידיים, שאיך שלא תפתחו את ה-L.S הזה, L בריבוע, S בריבוע, וכו' וכו' וכו', יצא לכם אפס. מה קורה עם האיבר השלישי, דרווין? אז ככה. אני ארשום אותו פה רגע. שאני לא ארשום את זה. אוקיי, זה מה שאנחנו צריכים לחשב בעצם. וכמו שמישהו פה אמר קודם, אני ארשום את זה פה בצד, לפלסיאן של 1 חלקי R, זה מינוס 4 פאי דלטה R. אני אסביר את זה ממש ממש בקצרה למה זה נכון. אם תסתכלו, אם כאילו תנסו לעשות את החישוב הזה בפשטות,
תלכו לויקיפדיה, תרשמו לפלסיאן בקורדינציות כדוריות, זה יוצא R כפול דו לדו, נגזרת לפי R של R כפול זה, כפול זה, אני כבר בעצמי לא כל כך זוכר את זה, זה יוצא 0. אוקיי, אם מחשבים לפי הנוסחה של לפלסיאן בקורדינציות כדוריות, מקבלים 0. אז למה דלתא? בכל זאת, אם לוקחים את ה... אם עושים אינטגרל, כאילו אם לוקחים את הביטוי הזה ועכשיו עושים עליו אינטגרל נפחי על כל נפח שאתם רוצים, על כל V שאתם רוצים שמקיף את הראשית, מקבלים מינוס 4 פאי. אז המסקנה חייבת להיות שהביטוי הזה הוא מינוס 4 פאי דלטה של R. איך זה יוצא? משתמשים פה במשפט גאוס, שהופכים את האינטגרל הנפחי לאינטגרל משטחי, וכולי וכולי. אוקיי? מי שרוצה, פשוט תכתבו בגוגל לפלסיאנו ו-1 over R, is delta, תראו, יש שם איזה פורום כזה שמישהו מוכיח את זה יפה. זה איזה הסבר קצר למי שלא משתכנע בקלות. אז זה הסבר לזה. מה שיודעים, זה יותר טוב שזה פה. בקיצור, אז אני לא אשקיע יותר מדי לחשב את האיבר הזה, אבל אתם כבר מבינים שהחישוב נורא פשוט. זה משהו דומה לזה, נכון? כאילו, לוקחים את זה ושמים אותו בין פסאי, ושמים אותו פסאי, דלטה פסאי, ואז כשמחשבים אינטגרל, יש לכם אינטגרל בתוך הדלטה. זה נורא פשוט. זה רק להציב אפס. אז אני לא עושה את החישוב לפרטי פרטים, אבל זה יוצא אלפא בריבוע היא 1. זה יותר יפה. ובסך הכל, אם אנחנו לוקחים את שלושת האיברים האלה ומחברים אותם, מקבלים את התיקון מסדר, את התיקון מסדר ראשון לרמת היסוד. יכול לעזור טיפה? כן. אז בסך הכל, אני ארשום פה fine structure, אוקיי? התיקון של ה-fine structure של רמת היסוד, זה התיקון של כל אחד מהאיברים, אוקיי? אנחנו סוכמים את שלושת התיקונים. אז אמרנו שהאמצעי הוא אפס, את זה חישבנו ממש לפרטי פרטים, ואת זה אמרתי לכם שהחישוב הוא הרבה יותר פשוט, מקבלים מינוס רבע, אלפא בריבוע, E1. אתם רואים, זה יצא אלפא בריבוע E1, וזה יצא מינוס 1 ורבע אלפא בריבוע E1, אז זה בסך הכל מינוס רבע. אוקיי, אז אם נסתכל רגע על התרשים שציירתי לכם בהתחלה, זה מה שהתכוונתי, שרמת היסוד מקבלת תיקון כלפי מטה. תיקון קטן, ציירתי אותו, זה נראה כאילו ממש גדול יחסית למרווח בין הרמות, אבל הוא 4 סדרי גודל יותר קטן מהמרווח בין הרמות. אז הציור אפשר להגיד שהוא not to scale, אוקיי? טוב, הלאה. בואו נעבור לרמה המעוררת הראשונה. אנחנו לא נעשה פה שוב חישובים לפרטי פרטים, אנחנו ניתן פה ככה קווים מנחים, ואת החישובים ממש עד הסוף, תעשו את חלקם בבית, אוקיי, בשיעור הבית. אז, רמה מעוררת ראשונה, כלומר, n שווה 2. אוקיי, אז בואו תגידו לי רגע כמה מצבים יש לנו בתת מרחב הזה. קודם התחלנו לדבר מניוון, נכון? איזה ניוון יש, כמה?
יש 6, לא? יותר? יש 8, לא? כאילו יש ניוון 4 באופן רגיל, אבל יש גם שני ספינים. אז כן, כאילו יש יפה. לכל מצב 2. כן, אז יש לנו את המצב 2-0-0, יש לנו את המצב 2-1-0, יש לנו עוד שני מצבים, 2-1 פלוס מינוס 1, וכל אחד מהם כפול שתי דרגות חופש של ספין. אז בסך הכל, G הניוון, אתם זוכרים, אנחנו שמים בדרך כלל ניוון ב-G, G שווה 8, אז תת מרחב די גדול, זאת אומרת, אם אנחנו רוצים עכשיו לעבוד ראש בקיר, מה שאנחנו צריכים לעשות זה למצוא מטריצה בגודל 8x8 של ההפרעה, אוקיי, לקחת את שלושת האיברים של ההפרעה, WMV, WD ו-WSO, ולמצוא לכל אחד מהמטריצה 8x8, לחבר את המטריצות ולחסן את המטריצה הזו. אז זה עבודה, זה נשמע... נשמעת עבודה די, די קשה, נכון? אפשר להוריד את זה ל-4, כי יש... ב-2-0-0 אפשר להוריד ניוון. אפשר להוריד קצת, כי ב-2-0-0... כן, אתה צודק, אנחנו כאילו ננסה ככה לשכנע את עצמנו איך לפרק את זה לתתי מרחב. אבל יפה, מה שאתה אומר בעצם, אם אנחנו מסתכלים רק על הרמה הזו, יש לנו פה L שווה ל-0, ואז הספין לא רלוונטי. אז ברמה הזו זה כאילו, קודם כל היא שונה מהאחרות, כי התיקון שלה הוא L.S וה-L שלה שונה. בקיצור, בואו ננסה לאט לאט להסביר איך הבעיה היא פחות קשה ממה שנראה בהתחלה. אוקיי, אז לכאורה צריך לחשב מטריצת הפרעה, 8x8 ולחסן. אבל מה שאני אגיד לכם כאן עכשיו זה ש-L הוא עדיין מספר קוונטי טוב. מה זה אומר מספר קוונטי טוב? שהוא עדיין מאפיין של המצבים העצמיים. אוקיי, שאני ארצה לרשום את המצבים העצמיים החדשים שלנו, זה עדיין יהיה רלוונטי להגיד מה ה-L שלהם. תחשבו למשל שאם הייתי מקבל שהמצבים העצמיים החדשים, אני סתם עכשיו רושם פה, אל תעתיקו את זה, הייתי מקבל שיש לי איזה מצב עצמי סתם, הייתי קורא לו פלוס, והוא היה 2-0-0 ועוד 2-1-0. אוקיי, ש-1 חלקי שורש 2, אם הייתי מקבל שיש לי מצב עצמי כזה, אז אין לי מה לדבר על ה-L של המצב הזה. נכון? כי זה, יש פה תערובת, יש פה איזה מיקס של L שווה 0 ו-L שווה 1. אז אם זה היה המצב, אז המספר הקוונטי L לא היה מספר קוונטי טוב לבעיה הזו. אוקיי? הוא כבר לא היה מאפיין טוב שאני יכול... כבר אין משמעות לשאלה מה ה-L של המצב הזה. למזלנו, L הוא עדיין מספר קוונטי טוב. למה? אז בגלל שהוא מתחלף עם המילטוניאן, המילטוניאן המלא, כולל ההפרעה, L בריבוע מתחלף איתו. אוקיי, אתם יכולים לבדוק את זה, זה לא מאוד מאוד קשה לבדוק את זה. ברור שהחלק הלא מופרע של המילטוניאן, ה-L מתחלף איתו, כי הוא זה שמגדיר את ה-L. החלק הזה והזה, שוב, הם אני חושב שאפשר להגיד בעצם בגלל שהם רדיאליים בלבד, לא יודע, בעצם אני לא כל כך בטוח שזה נורא קל להראות את זה, אבל... ה-L בריבוע מתחלף עם ה... רגע, מה שבאתי להגיד עליי, מילטוניאן המלא, שאני קצת לא בטוח לגבי האיבר הזה, אבל לגבי האיבר הזה, שהוא נראה כאילו הכי לא משמר את ה-L, אז אם תחשבו על זה, את ה-L.S הזה אפשר לרשום בתור J נגיד בריבוע, פחות L בריבוע, פחות S בריבוע. ו-L בריבוע מתחלף עם עצמו, L בריבוע מתחלף עם S בריבוע, והוא גם כנראה מתחלף עם J בריבוע. אז אולי תנסו רגע, כאילו אולי
תשאירו לעצמכם לבית לנסות להוכיח את זה, שהמנתנה מתחלף עם אל בריבוע. אבל מה שזה אומר, שהמצב הזה מופרד משני המצבים האלה, באופן טבעי. אוקיי, כאילו, לא משנה מה, לא, לא יהיה פה איזה מיקס של, שלו ושל שני אלה. אז מסקנה, יש לנו שני תתי מרחבים, שתיים על שתיים ושש על שש, עבור שתיים אפס אפס ושתיים אחד, מה שלא יהיה. אוקיי, אז הדבר הזה, זה בסך הכל שני מצבים מנוונים, שיש להם ספין אפ, ספין דאון, וכמו שמישהו פה אמר, גם שני המצבים האלה יהיו זהים, כי ה-L שווה 0, אז גם ה-L.S שווה 0. ויש לנו עוד מרחב 6 על 6, שמהווה את כל שאר המצבים שנשארו. אוקיי. בואו נראה שנייה מה, מה עוד אפשר להקל על עצמנו פה. אתה יכול רק להסביר שוב מה זאת אומרת שזה מספר קוונטי טוב? כן, אז המשמעות היא שלא משנה איזה, כשאני אלחסן את ההפרעה, אני אקבל כל מיני מיקסים של מצבים, נכון? כי כמו שראיתם בתרגול הקודם, בתרגיל בית, כשמלחסנים את ההפרעה, אז המצבים העצמיים זה כבר לא, נגיד אוסילת ההורמון, זה כבר לא 0, 1, 2, 3, אלא זה יכול להיות, או כשעבדנו בדומם, אז זה כבר לא 0, 0, 1, 0, 2, 0, 1, 1, 0, 1, אלא זה יהיה מיקס של 1, 0 ו-0, 1, 2, 0 ו-0, 2 וכו' וכו' וכו'. אז זה אומר שהמצבים הקוונטיים שהשתמשנו בהם קודם כבר לא טובים. במקרה הזה, אין ערבוב של, כמו, ש, כמו הדוגמה שנתתי קודם, לא יצא לי דבר כזה, מצב עצמי שהוא 2-0-0 ועוד 2-1-0. יכולים להיות לי כל מיני מיקסים בין המצבים האלה, שיש להם את אותו אל, ואז כן יש משמעות לשאלה מה האל של המצב, ויכול להיות לי גם מיקס של המצב הזה עם הבן זוג שלו, עם הספין דאון. ספין אפ, ספין דאון, אבל... סבבה. בסך הכל אין ערבוב של המצבים. אוקיי. אז בואו נראה שנייה. ברור לנו שיהיה פה איזשהו הבדל בין העבר הספין אורביט, שהאל מופיע בו במפורש, לבין שני האיברים האחרים של ההפרעה. אז עבור האיברים, WMV ו-WD, אין חשיבות ל-MS, נכון? לספין. הספין לא מופיע שם, לא במישרין ולא בעקיפין, נכון? וגם לא ל-ML. כי בסך הכל, כשנבוא להציב פה, כאילו נבוא לעשות את אותו חישוב בדיוק עבור פסאי 210, 210, נכון? עם עצמו. אז נקבל פה בדיוק את אותו נוסחה, רק עם פסאי בריבוע אחר. וכמובן שאם ניקח את פסאי 210 עם 211, אז החלק הזוויתי יאפס את עצמו, נכון? כאילו, תחשבו אפילו רק על החלק של, של פאי. החלק של פאי לא התכזז. זאת אומרת, יש פה עוד שלב בחישוב לפני זה שקצת דילגנו עליו של אינטגרל זוויתי. אז האינטגרל הזוויתי יתאפס לנו. נכון? וההפרעות, ה-WMV וה-WD, לא משנות פה את התלות הזוויתית. בקיצור, מה שאני בא להגיד זה שההפרעה עדיין תהיה אלכסונית בתת מרחב הזה. אני ארשום פה בסוגריים, אם נחשב, סתם לדוגמה, 2-0-0-WMV, 2-1-0, סליחה, לא מה שתפלתי, אלא 2-1-0 ו-2-1-1, החלק של פאי יתאפס באופן טריוויאלי.
וכנ"ל לכל שני מצבים שהם לא זהים, וגם ל-WD. אז המסקנה, האיברים WMV ו-WD עדיין אלכסוניים בכל המרחב. מה שאני מתכוון זה שאם עכשיו נצייר מטריצה 8 על 8, נעשה... אז אפשר כבר לחלק אותה לבלוקים של 2 על 2 ו-6 על 6. אם אני רוצה לצייר את המטריצה של WMV או של WD. אוקיי, אז כבר הבנו שאפשר לחלק אותה למטריצת בלוקים של 2 על 2 ו-6 על 6, כי לא משנה מה... לא משנה מה, התת מרחב הזה והתת מרחב הזה, לא מדברים אחד עם השני, גם לא מבחינת השלישי. מה שאני אומר לכם עכשיו, זה שגם בתוך הבלוקים האלה, המטריצה היא אלכסונית. אוקיי, פה יהיה לנו, נקרא לזה דלתא 1, דלתא 2, סליחה, זה גם יהיה דלתא 1. כי לא רק שזה אלכסוני, זה גם פרופורציונלי למטריצת היחידה. אוקיי? שוב, למה? כי החלק המרחבי, כאילו החלק היחיד שחשוב זה החלק של R. החלק הזוויתי תמיד ייתן לנו או R בפאי או 0 אם זה לא על R אלכסון, והחלק של R תמיד ייתן לנו בעצם את אותו חישוב. נכון? כי כשאני מדבר נגיד על כל האיברים פה של האלכסון, לכולם יש N שווה 2, L שווה 1. והרי החלק הרדיאלי נקבע רק לפי N ו-L. כן, אני מצטער שזה טיפה הרבה באוויר ומעט מעט חישובים, זה פשוט, אנחנו די נעשה הכל כדי לא ללחסן מטריצה 8 על 8, אנחנו נחשוב טוב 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 מה מקל עלינו לפני שנעשה את זה. אז אולי זה טיפה יותר מדי באוויר, אבל... שוב, אני חוזר על מה שאמרתי קודם, החלק היחיד בפונקציית גל שחשוב לנו זה החלק הרדיאלי, והחלק הרדיאלי הוא זהה, עבור שתי פונקציות גל שה-N וה-L שלהם זהים. אז לכן כל הפונקציות גל שנמצאות פה בתת מרחב הזה, יש להם את אותו N ו-L, יש להם את אותו חלק מרחבי, וכשנחשב את האלמנט מטריצה הזה, הוא יצא אותו דבר. לכן סימנתי אותו פה דלתא 2, דלתא 2, דלתא 2 וכו' וכו'. אז כאילו פה בתת מרחב הזה של ה-6 על 6, זה עדיין הכל מלוכסן, ופה בתת מרחב הזה של ה-2 על 2, עדיין הכל מלוכסן מבחינת המצבים האלה. אוקיי, וכל מה שנשאר זה לחשב את הדלתא 1 ודלתא 2 האלה. שאת זה, אם אני זוכר נכון, אנחנו נשארנו לכם לחשב בבית. אני רוצה לראות שזה מה שאתם צריכים לעשות. כן, אז... דלתא 1, דלתא 2, תחשבו בתרגיל בית. וזה לא כזה קשה, אוקיי? זה לא הרבה יותר קשה ממה שעשינו עכשיו פה בתרגול. אוקיי, בואו נדבר על ה... אז אוקיי, דיברנו על האיברים WMV ו-WD, שהם עדיין אלכסוניים. בואו נדבר על האיבר W-spin orbit. מה קורה איתו? אז אני מזכיר שהוא, כאילו הדבר הכי חשוב באיבר הזה, זה ה-L.S. ב-L.S אנחנו יכולים לרשום את זה בתור J בריבוע פחות L בריבוע פחות S בריבוע חלקי 2. אוקיי, זה ברור למה? כולם מכירים את המעבר הזה? אגב, כאשר ה-J... זה אתן הזוויתי שהוא הסכום של ה-S, כן? מקווה שזה כבר היה ברור לפני שאמרתי את זה, אבל עכשיו בכלל אמור להיות ברור. אז ככה, S הוא תמיד חצי, נכון?
זה לא פלוס מינוס חצי? או שאנחנו מתעלמים מהמינוס? לא, MS הוא פלוס מינוס חצי. נכון, MS שווה פלוס מינוס חצי, אבל S תמיד חצי. עכשיו, לגבי ה-L, זה לא כל כך פשוט, נכון? כי ה-L, אני עולה פה טיפה למעלה, תסתכלו על המצבים שיש לנו פה, יש לנו פה L שווה 0 ו-L שווה 1. אז ה-L, אנחנו עדיין נרצה לשמור את המידע לגביו. אוקיי, S אנחנו יכולים לשכוח ממנו, הוא תמיד שווה חצי. L אנחנו עדיין נצטרך לזכור, כשנחשב את ההפרעות, למה שווה L בכל מצב. אוקיי, וזה לא כזה בעיה, כי כבר אמרנו שאנחנו מחלקים את המרחב ל-6 על 6 ו-2 על 2, אז פה L שווה 1 ופה L שווה 0. אז L שווה 0 או 1, נרצה לשמור או לזכור את המידע עליו, ואני רושם פה בסוגריים, זה בא כבר לידי ביטוי, בהפרדה שעשינו ל-6 על 6 ו-2 על 2. עכשיו השאלה, מה עם J? מה הערכים ש-J יכול לקבל? או חצי או 1.5. יפה, חצי או 1.5. נכון, כי כשאנחנו מחברים ספינים, אז הגודל של הספין המשותף יכול להגיע מההפרש עד הסכום. ההפרש בין L ו-S הוא תמיד כאילו חצי, נכון? כי זה או 1 פחות חצי או חצי פחות 0. והסכום יכול להיות חצי, אם זה 0 ועוד חצי, או 1.5, אם זה, אם לוקחים את ה-1 פה ועוד חצי. אז בסך הכל, טוב, אני לא ארשום פה יותר מדי על זה, בסך הכל, ייתכנו המצבים הבאים. אני עוד לא מדבר על מצבים במונחים של מצבים עצמיים או משהו כזה. נדבר כאילו כשאנחנו נעשה עכשיו חיבורי ספינים, לאן אפשר להגיע. אז אפשר להגיע למצב שבו L שווה 0, או נתחיל מ-S, S שווה חצי, זה תמיד נכון, L שווה 0, ואז J שווה, חייב להיות חצי, נכון? גם ההפרש וגם הסכום פה הוא חצי. יכול להיות לנו מצב, שוב, S שווה חצי, זה פחות מעניין, L שווה 1, ו-J שווה מה? 1.5. הוא יכול להיות 1.5 והוא יכול להיות חצי, נכון? בגלל שזה גם יכול להיות מינוס? בגלל שזה יכול להיות ההפרש ביניהם, נכון? J יכול להיות ההפרש עד הסכום, כאילו הוא יכול לרוץ שם במרווחים של 1. L שווה חצי, L שווה 1, וכמו שאמרת, J שווה 3/4. אוקיי, בסך הכל יש לנו 3 אפשרויות לחבר את הספינים, את L ו-S. בכל אחת מהאפשרויות, יש לנו L ו-J שונים. אוקיי, אגב, מה הניוון פה של כל אחד מהתתי מרחב האלה? ניוון 2, לא? אוקיי, כן, לראשון ניוון 2. למה? כי L שווה 0 יש רק מצב אחד כזה. ו-S שווה חצי, יש שני מצבים כאלה. מה הניוון פה? 4. הניוון פה יהיה 4. אז גם למעלה זה 2, האמצעי זה גם 2, כי יש רק מצב אחד שזה מינוס. כן, זה 2. אגב, למה זה לא 4 פה? זה אולי קצת מבלבל, כי אומרים, רגע, L שווה 1, אז יש לו 1-0 מינוס 1. אבל ה-M שווה למינוס 1, אז כאילו זה יוצא... כן, אבל J חצי, אז ה-M בסוף יכול להיות מינוס חצי. כן, כן. הכי נוח זה להסתכל פה, להסתכל על הספין המשותף. הספין המשותף הוא חצי, אז זה פלוס מינוס חצי. הספין המשותף הוא חצי, פלוס מינוס חצי. פה הוא 3/4, אז הניוון הוא 4. כן, אני רואה שאנחנו כבר טיפונת מתחילים להיות לחוצים בזמן. גם ככה לא נשארנו הרבה לתרגול, אנחנו לא ניכנס פה שוב לחישובים נורא מפורטים. אוקיי,
הדבר הזה, זה כבר ידענו, נכון? כאילו, כבר הבנו שהמצב של L שווה 0, הוא מתפצל לנו ל... אולי אני משנה את זה פה למטה. אז את זה כבר פיצלנו למעלה. זו המטריצה 2 על 2 הקטנה היא שרשמנו שם למעלה. נכון, כבר הבנו שה-L שווה 0 הזה ייתן לנו איזה תת מטריצה כזאת, ומה נחמד פה? שזה יהיה מלוכסן גם ב... כאילו, שזה מופרד גם מבחינת ה-WMWD, וגם עכשיו מבחינת האיבר השלישי, WS, גם הוא רואה את התת מרחב הזה מפוצל. נכון? הוא רואה אותם בנפרד. ועכשיו מה שזה אומר לנו זה שגם התת מרחב הזה של ה-6 ל-6, הרי שני המצבים האלה, מבחינתם זה מלוכסן, הכל בסדר, אפשר לעשות מה שרוצים, לעשות מיקסים ולחבר, לחסר, להרכיב פה מה שבא לכם מתוך המרחב הזה. מה שהאיבר השלישי אומר, הוא מבחינתו, הוא יכפה עלינו איזה מין עוד איזשהו חלוקה לבלוקים, הוא יגיד לנו שהמצבים שבהם J שווה חצי, הם מבחינתו תת מרחב אחד עם ניוון 2, והמצבים שבהם J שווה 3 חצאים, זה מבחינתו תת מרחב אחר בגודל 4 על 4. אז זה ייתן לנו פיצול נוסף של המרחב ה-6 על 6 הזה שמצאנו. אוקיי, זה טיפה מעייף, ככה לגשת לבעיה לאט לאט ולפרק אותה בחלקים, אבל זה ממש מה שחוסך ים עבודה של חישובים של אלמנטי מטריצות ולחסונים ודברים. אוקיי, אז אני לא אעשה פה ממש את הפתרון, אבל ברגע שאתם מבינים איך לבנות את ה... כאילו איזה מבין הרמות, איזה מבין השש רמות שרשמנו כאן, שייכת לפה, ואיזה שייכת לפה, אז אתם כבר יודעים, כאילו כבר די לחסנתם את הבעיה, כבר די עשיתם את החלוקה הזאת לתת מרחב 2 על 2 שנורא קל ללחסן, עוד תת מרחב 2 על 2 שנורא קל ללחסן, ותת מרחב של 4 על 4 שהוא טיפה יותר קשה, אבל לא סוף העולם. עכשיו, בואו נדבר תכלס, למה שווה התיקון הזה, ה-WLS? כי עד עכשיו לא ממש דיברנו. אמרנו שה-WD ו-WMV זה שוב ללכת לנוסחה למעלה, כאילו כמו שעשינו עם האינטגרל, להציב שם את הפונקציות האחרות וקיבלנו את התיקון. קיבלנו את הדלטה 1, דלטה 2 שאתם תעשו בתרגיל בית. אבל איך מחשבים את ה-WLS? אז אני רושם פה רגע את הביטוי המלא. אוקיי, E בריבוע, חלקי שני M E בריבוע, C בריבוע, כפול, היה לנו פה 1 חלקי 4 שלישית, אני מזכיר לכם, L דוט S. אוקיי, למה זה שווה? אז את הקבועים אני משאיר פה רגע בצד. אגב, כדאי גם לכם לרדת שורה, כי ביטוי טיפונת ארוך. את ה-1 חלקי 4 שלישית, אני אשאיר פה שנייה בצד. ומה שנשאר לי פה, זה לכתוב ביטוי ל-L.S. ו-L.S ראינו שזה J בריבוע פחות L בריבוע פחות S בריבוע, חלקי 2. אז מה הערך תוחלת של J בריבוע? כאילו אני רוצה נוסחה כללית לערך תוחלת של אופרטור תנה בריבוע. J, J ועוד אחד, נכון? כאילו אני אציא פה החוצה H בר בריבוע. מה שיהיה לי פה זה J... J ועוד 1, פחות L בריבוע, זה L, L ועוד 1, פחות S בריבוע, זה S, S ועוד 1. אוקיי? מה שנחמד פה זה שזה לא יהיה נורא קשה לחישוב. S שווה חצי תמיד, תמיד נכון, אוקיי? עכשיו יהיה פה איזה תת מרחב שבו L שווה 1 ו-J שווה 3 חצאים. אז פה אתם תציבו עכשיו, יהיה לכם 3 מקרים. כאילו מקרה 1, בואו נעשה את זה ככה.
מקרה אחד שבו J שווה חצי L שווה 0, מקרה אחד שבו J שווה חצי L שווה 1, ומקרה אחר שבו J שווה 3 חצאים L שווה 1. אוקיי, וסליחה שזה לא יצא הכי מסודר בעולם. אוקיי, אז עבור כל השישה מצבים האלה, כל השמונה מצבים האלה, אתם יכולים לחשב את הערכים האלה, ובסך הכל זה יתפצל לשלושה מקרים. אוקיי? אז שוב, את החישובים המלאים תעשו בתרגיל בית. מה שלא אמרתי, זה מה עושים עם הדבר הזה, ודווקא זה לא כזה מסובך, זה טיפה נטל אלגברה, אבל זה לא כזה מסובך, כי ברגע שאתם יודעים ממה מורכב, מאיזה מצבים מורכב התת מרחב שלכם, ה-2 על 2 הזה נגיד, בואו נעשה את זה יותר קונקרטי. נגיד אתם יודעים שיש לכם תת מרחב אחד של 2 על 2 שבנוי רק מהמצב הזה. אז איך מחשבים את ה-1 חלקי 4 שלישית שלו? לוקחים את הפונקציה המרחבית של n שווה 2, l שווה 0. נכון? כאילו, מה שעשינו פה למעלה, רק עם פסאי 2, 0. או כאילו יותר נכון, r 2, 0. 2, 0 זה הדבר היחיד שחשוב פה. וכנ"ל פה, 2, 1, 2, 1, אז זה חישוב מאוד דומה למה שעשינו למעלה. זה לפי ה-NL הרלוונטיים. אז כל המקרים בעצם, שנפצל את זה לשלושה מקרים, זה יהיה בסוף חיבור שלהם בתוחלת? כן, אז בסך הכל, כשתרצה לחשב את התיקון הכולל, זה יהיה WMV ועוד WD ועוד W spin orbit. אז יהיה דלתא 1 ועוד דלתא 1, נכון? כי זה אותו מצב. ועוד מה שתמצא פה עבור המצב הזה. שתציב פה את ה-J וה-L המתאימים. שתבין, המצב הזה שיושב פה, מי ה-J וה-L המתאימים עבורו. אוקיי. טוב, אז אני רואה שאני כבר טיפון באיחור, אז אני אעזוב אתכם בשלב הזה. אם למישהו יש שאלות על זה, לא ברור לא איך להמשיך מכאן, אז אפשר להישאר ולשאול. אוקיי? תודה. תודה רבה. תודה.